שאתה לא רגוע. טוב.
להתקרב עוד, לתוכו, למה לא? לא. לא, אתה מפסיד את גורם ההפתעה, זהו. די! את מי תנצח? את מי אתה רוצה לנצח מחזור אחרון? זינו! או, בוא נעתי! שוב! מה זה, אל תקבנת? פאול!
מדויק!
מדויק, לפנדל, לפנדל. אין גול. גיל אדוקולר. רגוע, רגוע, מחר. זה שנכנס. עשר. ברקוביץ', איך קוראים לו? יאללה, איפה? אם הוא מקבל ביטחון, הוא יותר טוב מאח שלו. לא נורא, לא נורא, לא, לא, לא. שער רגע את המחביר. לובר, לובר. Yeah.